את התוכנית הזאת אנחנו נפתח עם חברת הכנסת גבי לסקי, שהחודש סיפרה על כך שהיא הוזמנה לדבר בערוץ 12 על ציוץ של שפי פז, שבו היא כתבה שצריך להעמיד את חברת הכנסת לסקי מול כיתת ירי להגדרתה. הבעיה הייתה שבערוץ 12 החליטו שהם רוצים לראיין מיד אחריה את אותה שפי פז. לסקי סירבה להשתתף במקום שנותן במה למי שאימה לכאורה על חייה, ובצדק, אז אנחנו החלטנו לארח פה את גבי, אבל אנחנו מבטיחים לכם שמיד אחרי אנחנו לא נקיים ראיון עם שפי פז. בוא נגיד ערב טוב לחברת הכנסת גבי לסקי, שלום שלום לך. ערב טוב לך. מאיפה זה מתחיל כל ה... כי יש לכם עבר לך ולשפי פז, נקרא לזה בצורה כזאת או אחרת, אז מה פתאום קמה לה שפי פז ביום אחד ואומרת שצריך להציב אותך מול כיתת יורים? אז קודם כל, לפני שאני מתחילה, אני גם רוצה להשתתף בצער הכבד של משפחת שמואלי. באמת משתתפת בצערם, אבל כבד מאוד על כולם. כן. עכשיו, לעניין שפי פז, זה לא שיש לי איזו היסטוריה אישית איתה. מדובר באישה שבאופן קונסיסטנטי פוגעת בפעילות זכויות אדם, וילדים של פליטים ושל מבקשי מקלט. לי יצא, כעורך הדין, לייצג חלק מאותם פעילות זכויות אדם, מנכ"לית אלי פלט, למשל, להוציא צו הרחקה ממנה בגלל מה שאותה גברת עשתה לה. ובמקרה הזה איתי, מה שקרה זה שאחרי ההשתלטות של הטליבן באפגניסטן, אני מאוד מודעת לגורלן של נשים ונערות, בעיקר מה שהחיים שלהם תחת משטר הטליבן. ופניתי במכתב לשר החוץ, יאיר לפיד, ראש הממשלה החליפי, בבקשה שישקול להביא לישראל, לקלוט בישראל, מספר סמלי של פליטות אל תוך ישראל, כדי להגן עליהן עד שהם יוכלו לשוב לבתיהם. והגברת כתבה לי בפוסט, כפי שאמרת, שצריכים להעמיד אותי ואת כמותי בכיתת יורים, אחר כך היא המשיכה, אמרה שאני צריכה להתאבד. עכשיו, אני חייבת לומר, טוויטר, היא סירה את הטוויט שלה וחסמה לה את החשבון. יו"ר הכנסת החליט שהיא לא תוכל להיכנס למשכן הכנסת. מי שמאיים על חברי כנסת לא יוכל להיכנס למשכן הכנסת. ורק להפתעתי, באמת, ערוץ מכובד, הזמין אותה לדבר אחריי בתקשורת. זה כאילו, את יודעת, כמו... משם האיזון הקדוש. לזה, כן, אז תראה, זה כאילו אנשים כתבו לי, זה כמו להגיד רצח רבין בעד בנגד. לא שאני משפע את עצמי רבין, אבל יש דברים שברגע שהתקשורת נותנת להם במה, נותנת להם יד, בעצם נותנת להם לגיטימציה, ואני מודה לכם מאוד על זה שאתם מחליטים לקחת את הדמוקרטיה צעד אחד קדימה, ולהגיד, יש דברים שהם לא יעברו, ואצלנו הם לא יכולים להיות משודרים, כי קריאה לרצח, להסתה, גם עם אי הסכמות וגם עם כל הדברים, אבל יש דברים שלא צריכים לתת להם במה. תשמעי, נכנסת, הרבה גבות תורמו כשנכנסת לכנסת, ושאלו את עצמם הרבה מאוד אנשים, כמישהי שמזוהה עם המשפט, אין דמוקרטיה כשיש כיבוש, איך את מוצאת את עצמך בכלל בכנסת הזאת, כשאנחנו יודעים שהכיבוש עדיין קיים, ואיך את עדיין, את יודעת, איך את בעצם נכנסת לתוך איזשהו משהו שדי יצאת נגדו לא פעם ולא פעמיים? תראה, אני אגיד לך את האמת, זה מאוד מסובך. זה לא קל בכלל, ואני עדיין עומדת מאחורי המשפט הזה. כשיש כיבוש, אין דמוקרטיה אמיתית. בגלל כל ההשלכות, ברגע שלוקחים ומנשלים אנשים, יותר משני מיליון אנשים, מהזכויות הבסיסיות שלהם, לחירות, לביטחון, לפעמים אפילו למעבר חופשי, לידה בכבוד, אז יש בעיה עם התפיסה הדמוקרטית, ולאט לאט כל התפיסות האנטי-דמוקרטיות בשטחים גם כן נכנסות לתוך ישראל. בוודאי שאם אנחנו שולחים לכל הזמן חיילים שיעסקו בתפקידי שיטור במסגרת בתוך חברה אזרחית במקום להילחם על ההגנה של מדינות ישראל בגבולותיה, אז בוודאי שיש לזה השלכות על הדמוקרטיה. תפקידי עכשיו בכנסת, את שואלת אותי, אמרתי זה מורכב, הממשלה הזאת קבעה קווים כלליים ש... זהו, אנחנו נדגיש את זה שגם הממשלה הזאת, את אומנם מטעם מפלגת מרץ, למי שלא יודע, אבל
את יודעת, הממשלה הזאת לא רק שהיא כאילו עדיין, את יודעת, לא נוגעת ממש בענייני הכיבוש, גם אחד מקווי, נקרא לזה יסוד או הסכמה, זה אנחנו בעניין הישראלי-פלסטיני, שורים על סטטוס קוו, משמע אנחנו לא מתקדמים לשום מקום ולא מנהלים את השיח הזה בכלל. אז בוא נסכים שהממשלה הזאת עדיפה על הממשלה הקודמת. קודם כל בזה, בהרבה דברים. אחת מהם זה שאנחנו יכולים לייצר באמת חברה ישראלית רחבה, כן? שכולנו חלק ממנה, שלא מסיתים אחד נגד השני, שכולם לגיטימיים לא רק להידברות אלא גם לשלטון. אז זה שינוי יסודי. שהוא מאוד חשוב, ושאנשים באו לעבוד ולא לדאוג לאינטרסים המשפטיים שלהם או הכלכליים שלהם, אז זה משהו טוב. בעניין, בנושא הכיבוש, לא מתחמקת, לא רק שמדובר בסטטוס קוו, אנחנו יודעים שהממשלה הזאת לא תספח שטחים, אבל גם לא תסיים את הכיבוש. והתפקיד שלנו במרץ, אני חייבת לומר, אנחנו כל הזמן מנסים ליצור מצבים של לעצור מהלכים שיפגעו באפשרות להקים מדינה פלסטינית עתידית. ואני אתן לך דוגמה מהיום, כן? שזה נתניהו עוד בבחירות האחרונות, לפני הבחירות, במכתב הפקיד תוכנית בנייה ב-E1 של יותר מ-3,000 יחידות דיור. אם התוכנית הזאת עוברת, באמת נוצר מצב שאין רצף טריטוריאלי בשטחים, ואי אפשר להקים מדינה פלסטינית רציפה. ופתאום היום, הוועדה, המועצה העליונה לתכנון בשטחים, הזמינו את הארגונים שהגישו את ההתנגדויות לתוכנית הזאת, שלום עכשיו ועיר עמים, לדיון בהתנגדויות. זאת אומרת, שמישהו מקדם את התוכנית. עכשיו אנחנו יודעים שבמינהל האזרחי יש הרבה אנשים מהשלטון הקודם, שיש להם אינטרסים גם לתקוע טריז בתוך הממשלה הזאת, אבל גם לקדם את האידיאולוגיה המשיחית שלהם. אז התפקיד שלנו זה להיות ערנים, לעצור את הדברים האלה, וזה מאוד חשוב שאנחנו נמצאים שם. לא יכולה להגיד שאין תסכולים, יש פגיעה חמורה בפלסטינים בשטחי C, שאנחנו מנסים לנסות לעצור הריסות ודברים מהסוג הזה. לא תמיד בהצלחה, אני חייבת לומר, וזה מאוד מתסכל, אבל הפגישה של שר הביטחון גנץ עם אבו מאזן אתמול, זה דבר מאוד חשוב. אנחנו, הם השכנים שלנו, אי אפשר כל הזמן לרוץ למרחקים, לעשות שלום עם מדינות, שזה גם חשוב, אבל להזניח את השכנים שלנו. אגב, איך את רואה את הפגישה הזאת? מה זה, התחלתו של מסע ומתן, או שזה, איך אומרים, על הנייר? תראה, אני חייבת להגיד שאני, ואני גם אגיד לו כשאני רואה אותו, שהתאכזבתי מאמירתו של ראש הממשלה בנט, שהוא אמר שהממשלה הזאת לא תקיים מסע ומתן. כאילו שלקיים מסע ומתן זה דבר רע. עכשיו, אני חושבת שקודם כל השרים של מרץ נפגשו עם השרים המקבילים שלהם בשטחים, אחרי מספר שנים שלא היו מפגשים כאלה, והפגישה עם ביידן והפגישה של שרי מרץ, לפי דעתי, הם אלה שהצליחו לקיים את הפגישה הזאת, היא פגישה מאוד חשובה, גם לישראל וגם לפלסטינים. יש לנו, למי שלא יודע, חלק אינטגרלי מהמערך של הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, גם קשורה לפלסטינים, כי הפלסטינים בין היתר הם אלה שעוצרים חלק מהפעילי טרור בתוך השטחים, במקום שישראל תצטרך להכניס לשם כוחות כל הזמן. גם יש שיתוף פעולה מודיעיני וכל מיני דברים כאלה. אז זה דברים מאוד חשובים. וגם כל עוד שהמצב של הפלסטינים מבחינה כלכלית, מבחינת זכויות, היא טובה יותר, ככה יש גם פחות רצון לפגוע. וחוץ מזה שאנחנו צריכים גם לחזק את הרשות אל מול החמאס. הממשלת נתניהו הצליחה להרגיע את המצב עם מזוודות של כסף, שזה היה שערוריה מטורפת, והחלישה והתעלמה מרשות הפלסטינים, והממשלה הזאת עושה את ההפך, וזה דבר טוב. עם יד על הלב, את יודעת, נאמר שקולות לגבי התקציב שעומד לעבור בכנסת, והקולות אומרים שזה התקציב הכי לא חברתי שעבר אי פעם במדינת ישראל, על אף שאנחנו כבר שנתיים ללא תקציב. את שלמה עם התקציב הזה שעבר? עם ההגדלה של הפנסיות, עם חוסר מתן הרגולציה, רשות הרגולציה לצורך העניין, עם העניין של העלאת גיל הפרישה. את שלמה לגמרי עם הדברים האלה? ברור. תראי, בוא נעשה הבחנה. קודם כל, יש דברים טובים בתקציב הזה, כן? ויש דברים נוראיים בתקציב. כן? הנושא של הפנסיות, אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד בעייתי וקשה, במיוחד שאנחנו הולכים
לתת לאנשים שגם ככה יש להם הרבה, ואנחנו לוקחים אנשים שאין להם בעיקר, אם את מדברת על גיל הפרישה לנשים. בסך הכל מדובר באחד הרפורמות הבעייתיות, שאפשר לפתור אותם על ידי כך שאנחנו נדאג לנשים בנות 63-64, באופן כזה שלא תיפגענה מהרפורמה. בסך הכל אנחנו חושבים וחושבות שצריכים להעלות את גיל הפרישה, גם כך אפשר לפרוש בגיל מאוחר יותר, אבל צריכים לדאוג לנשים החלשות ביותר, אלה שעובדות בעבודות באמת עבודות ידיים ואימהות חד-הוריות, אז צריך לדאוג להם. יש דבר נוסף שזה הנושא של הרגולציה, שזה לא עניין של כסף או תקציב, זה עניין של מדיניות, של ראיית עולם. ואנחנו במרץ חושבים שמדובר אולי ברפורמה הקשה ביותר, מאחר והיא פוגעת בדמוקרטיה. היא בעצם לוקחת מהשרים, בעיקר השרים המקצועיים, שזה הגנת הסביבה ובריאות, את האחריות על מתן רגולציה בתחומים רבים, בעיקר בעסקים. אי אפשר מצד אחד לקחת סמכויות, כן, לתת את הרגולציה, ומצד שני שהם יהיו אחראים על כל המחדלים. מדובר בשינוי, בהפיכת הפירמידה ובשינוי חוקתי, שבעצם מעמיד איזה מין מוסד על, מעל השרים, מעל התפקידים שלהם, מעל האנשים המקצועיים, כדי לקדם התייעלות ברגולציה. עכשיו, אנחנו לא נגד התייעלות ברגולציה, אבל זה לא יכול לבוא על חשבון הסביבה, הבריאות, הרווחה, שהם שיקולים שאותו גוף לא אמור לשקול אותם על פי מה שכתוב ברגולציה. קבוצות, בוא נגיד, אינטרס כאלו ואחרות. כן, ואנחנו נמצאים שם, אנחנו בדיונים קדחתנים מול האוצר, לצערי, מאחר אין, זה לא כמו רפורמה בחקלאות, שיש לה גם המון בעיות, ורפורמה בגיל הפרישה, שיש ציבור שנפגע באופן ישיר. רוב האנשים לא מבינים על מה אנחנו מדברות. בדיוק. ואז פה אנחנו צריכים להילחם, שאין ציבור רחב שאומר, אוי, אני עומד להיפגע. אבל כולנו הולכים להיפגע אם אנחנו עושים שינוי משטרי שכזה, שלא יהיה מי שבאמת ידאג לאינטרסים הסביבתיים והבריאותיים של כל התהליכים בממשלה. ולכן זה המאבק אולי המרכזי והמסובך ביותר כרגע מול בחוק ההסדרים. את רוצה רגע שנייה לנסות להסביר, את ממש נאבקת על הסיפור של הקצין שמת בכלא? ויש על זה צו איסור פרסום. והשאלה איך זה יכול להיות, יודעת, אנחנו כולנו דנים במחר, אנחנו גם נדון פה בהרחבה על פרשת הצוללות, וכולנו דנים בהרחבה על הדברים האלה, אבל למה, מה קורה שם? את מביאה, אני מנסה אפילו לנסח את המשפט, כי אני יודעת שאסור לדבר על שום דבר שאולי מרמז על מה שקשור לעניין הזה. אז תראי, אני עליתי למליאת הכנסת, ודיברתי על הפרשה. לא, על הפרשה של קצין המודיעין שמת בכלא. עד עכשיו אנחנו לא יודעים מה נסיבות המוות. חלפו כבר מספר חודשים, הייתה נתיחת גופתו, העבירו ממצאים לבדיקה בארצות הברית, ועדיין הדברים האלה לא פורסמו. אני יכולה להבין שאולי העבירה שלכאורה הוא ביצע, כן או לא, יש צורך בצו איסור פרסום, נקודתי לגבי סודות מדינה, סודות צבאיים. אבל לא על הפרשה, לא על העובדה שנעצר חייל, לא על העובדה שהוא מת בכלא, ולא, ובוודאי לא, מה נסיבות מותו. הרי לא יכול להיות שחייל שנמצא תחת משמורת חוקית של בית הסוהר צבאי, אנחנו לא נוכל לדעת מה נסיבות מותו. זה כבר לא קשור לפרשה, אלא אם יש למישהו מה להסתיר. אני רוצה להגיד לה שאני הגשתי בקשה לבקר בכלא. אני רוצה לראות את הנסיבות. מסתבר שבתא, שאיפה שהוא היה מוחזק, זה היה תא מצולם כל הזמן. אז איפה הסרטונים? למה הסרטונים האלה לא פורסמו? ולא נותנים לי, כחברת כנסת, על אף שיש לי חסינות, לא נותנים לי לבקר בכלא. עכשיו, בוודאי שאני לא אשאיר את זה ככה. כי אני לא אתן לפרשה שכזאת, שמשתמשים בצו איסור פרסום באמת לשווא, כדי להסתיר דברים שהם לא לעניין, אני לא אתן לפרשה הזאת למות, עד שאנחנו לא נקבל את כל הפרטים, מה קרה עם הילד הזה שמת בכלא צבאי. את בכלל מבינה, כאילו אנחנו מבינים בכלל מה זה, את דיברת עם הצנזורה הסבירה, מנסה להסביר למה היא בעצם מונעת את הפרסום של הדברים האלה? הבסיסיים של להבין למה הבחור הזה מת? אני פניתי לשר הביטחון,
דיברתי גם על זה בכנסת. אני קודם כל רוצה להיכנס ולראות בעצמי חלק מהדברים, ואני אמשיך לאתגר את הצנזורה, בגלל שאין פה שום סיבה שהדברים האלה לא יקרו. וגם דבר נוסף, הוא מת כשהוא היה בתוך הכלא הצבאי, ומגיע לו ככבוד בסיסי שהוא ייקבר בחלקה צבאית כחלל צה"ל. גם את זה לקחו ממנו. וזה זה גם שערורייה, ואנחנו צריכים לעשות את הכל כדי להחזיר את הכבוד לילד הזה. והאמת, גם לצה"ל כולו. גם לצה"ל וגם למשפחה שלו. בוודאי למשפחה שנשארה מאחור, עם קשיים מאוד גדולים שאמרו להם לשמור על סוד, דברים ש... ועדיין לא קיבלו תשובות על איך הבן שלהם נפטר. גבי לסקי, קודם כל היינו צריכות להיפגש מזמן, זה לא לגמרי, קרה, אני שמחה שזה קרה שוב, אני מפוגשת אותך בקובע, לא כעורך דין, אלא בקובע כחברת כנסת ונציגת ציבור, ושליחת ציבור, טוב לראות אותך, טוב לפגוש בך, וטוב לשמוע את קולך גם בכנסת, תודה רבה לך, יש לי הרגשה שתעזרי להם, חיים קצת לא פשוטים שם. אני מקווה, האמת, ואני מאוד שמחה על המפגש הזה, ושזה לא יהיה אחרון. בטוח, בטוח, גבי לסקי, חברת הכנסת גבי לסקי, יש לציין. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה.